המוצר הבא שקיבלנו, מחזיקי מפתחות של בובות פופ, בעצם גרסת מיני של בובות פופ, אהובות והמוכרות. קיבלנו כאן שלושה דמויות, אנחנו נפתח ונתרשם באמת מהאיכות. דמות ראשונה, דמות הג'וקר, מהסרט סוסה, סורת יחידת המתאבדים. נראה את האיכות שלה. מקסים, נראה איכותי באמת. יש לנו את רוקט משומרי הגלקסיה 2. כנ"ל, גם נראה מאוד איכותי, גם פה הראש זז. וגוט, בייבי גוט, גם סרט שומרי הגלקסיה 2. גם מחזיק מפתחות, גם פה הראש זז. כפי שאתם רואים, נראה מאוד איכותי, ברמה גבוהה, בובות מקסימות. מחזיק מפתחות שלדעתי כל ילד מאוד ייהנה ממנו. אפילו לא בהכרח ילדים, יכול להיות שגם מבוגרים ייהנו. עלות של כל דמות כ-14 שקלים. זה המחיר באיבי, הרבה יותר זול מאשר המחיר שנמכר בארץ. וזהו, אנחנו המציאות מאיבי. כמובן אם אהבתם, נשמח שתעשו לנו סאבסקרייב ולייק לסרטון. יש לכם הערות, נשמח שתרשמו לנו בתגובות. תודה.